חוץ מזה, כביש ירושלים חביבה מופנים מחלף בן שמן, דרך מחלף גנות לכיוון מחלף קיבוץ גלויות. יש גם תאונת דרכים במחלף שפירים שמוסיפה לעומס ומיותר לחלוטין. ליאור, אמרי, גם יצחק נסעו עד גנות ולקח להם בממוצע 23 דקות. תודה רבה לכולם. חוץ מזה, איילון צפון עומס ממחלף בוסטון עד למחלף הרכבת, ואיילון דרום עומס תנועה ממחלף קקל עד למחלף הלכה.